ההתנדבות במד"א גורמת לי לקום בבוקר עם משמעות וללכת לישון עם משמעות. בלי המטענים האלה, אני לא הייתי יכולה לא להצליח בקריירה שלי, לא להיות אימא טובה לילדים שלי. אין משמעות לגבר או אישה, אלא לאותה אחריות שכולנו לוקחים ביחד כמתנדבים במגן דוד אדום. יש המון עבודה הומניטרית, החל מארגון סלי מזון בחגים בראש השנה ובפסח למשפחות, דרך ביקור אצל קשישים וניצולי שואה. אנחנו גם מאמצים פה בתחנה שלנו בחולון את בית הקים שסמוך אלינו ועושים איתם הרבה פעילויות משותפות. מד"א בשבילי זה נתינה ולהציל חיים, והנתינה היא בעצם גם לקבל בחזרה. זה כל הצוות שנמצאים איתך באמבולנס, אנחנו כמו משפחה. אנחנו באותו מעמד רצות, פועלות במדרגות ועוזרות ומרימות ומטפלות. מד"א בשבילי זה באמת איזשהו מקום שבו אתה יכול להיות בשביל אחרים ולדגול בכל העקרונות שחשובים לנו. לדעת לא להפלות, לדעת לטפל ללא הבדלי דת, גזע ומין. לאישה במד"א זה איזשהו ניצחון קטן. כי בתוך כל עולם של גברים ועבודה שהיא פיזית שהיא נורא קשה, אנחנו באמת מוכיחות גם לעצמנו וגם לשאר שיש לנו פה מקום. אני ממליצה לנוער להגיע, לבוא וללמוד על עצמם, על אחרים. זה באמת מקום שמאפשר לך 8 שעות להתנתק מהטלפון, להיות נטו עם הצוות, עם החברה, ואתה גם עוזר לאנשים אחרים שאין ערך מוסף יותר גדול מזה.